רוסטיק ממשיכה יחד איתה בפעילות למען החופים הפתוחים שלנו, מצטרפת אליה. לפני מתן הפרס יושב ראש עמותת כחול ירוק, גדעון בצלאל, אני מבקשת לנצל את ההזדמנות ולפנות אל ראש עיריית תל אביב, מר רון חולדאי. אדוני, הערב אתה זוכה בפרס על מהפכת האופניים של תל אביב, פרויקט ייחודי וחשוב מאוד. הוכחת שאם משהו חשוב לך, דבר לא יעמוד בדרכך. היום, כמו בכל יום ב-20 השנים האחרונות, השפדן הזרים כ-700 טון בוצת ביוב לים התיכון, שמצטברים ל-5 מיליון טון בוצה בשנה, והופכים את ישראל למזהמת הגדולה ביותר של המזרח לים התיכון. מדובר בכמות בלתי נסבלת. ארגוני הסביבה העניקו ב-2008 את הגלובוס הירוק המכובד לשפדן, על ההבטחה לבטל את מתקן השריפה, להפוך את הבוצה לדשן ולהפסיק את זיהום הים בתוך 4 שנים, כלומר עד היום. מר חולדאי, אמרת הערב שאתה מבטיח ומקיים. השנים חלפו וההבטחה לא קוימה. להפך, הנהלת השפדן ביקשה וקיבלה ממש לאחרונה היתר להזרים את בוצת הביוב לים לעוד כמה שנים. חשוב לציין, השפדן אמנם חלק מ-22 רשויות, שייכת ל-22 רשויות מקומיות, ולמעשה, תל אביב היא השולטת בו. נכון, מר גלעדי? ארנון גלעדי ניצל את כוחו הפוליטי להשגת פטור מהיטלים ומכנסות, בניגוד למאמצי השר להגנת הסביבה וחבר הכנסת דוב חנין שיושבים כאן. אני מיד מסיימת. אדוני ראש העיר, עליך ללחוץ על השפדן ולהפסיק את הזרמת הבוצה לים ולהבטיח שהנהלת השפדן לא תחזור לוועדה גם בעוד 2 שנים כדי לבקש שוב ארכה, אם בגלל אי מציאת פתרונות קצה או שוב אי עמידה בלוח הזמנים. עמותת צלול מאתגרת אותך. כמו שקפצת לירקון, זרז את הפסקת הזרמה לים כדי שתוכל לקפוץ גם לים התיכון ולחזור הביתה בשלום. בתקווה שתזכה בגלובוס הירוק גם על הפסקת הזרמת הבוצה לים, אני רוצה לחזור לפרס הנוכחי ולהזמין את יושב ראש עמותת כחול ירוק, גדעון בצלאל, כמייצג המאבקים על החופים. התנצלותי, גדעון, על שהקדשתי את הזמן לדיבור על השפדן. אני בטוחה, כשותף לדרך של השמירה על הים, שתקבל את דבריי בהבנה. מזל טוב.